תודה לשר נפתלי בנט. אני מזמינה את חבר הכנסת אריה דרעי, שר הפנים והשר לפיתוח הנגב והגליל, יושב ראש ש"ס, בבקשה. אדוני הנשיא, כבוד הנשיאה, חבריי, חברי השר נפתלי בנט, ראשי המפלגות, שגרירים, פרופסור רייכמן, קהל נכבד, קשה לדבר אחרי נאומים כל כך יפים ובאמת מרתקים גם, בפרט שלא רוצה להתיימר, אבל חלק מהדברים כיוונתי, ולכן אני לא אחזור על זה, כיוון שאם אני אחזור על זה, זה לא שזה נחזור על זה פעמיים, אלא אני אעשה את זה בפחות בכישרון ממה שעשו הראשונים. אז אני מסתפק שכיוונתי לדברים. אדוני הנשיא, אני לא רופא, אבל ידוע בעולם הרפואה שרופא טוב זה קודם כל שנותן דיאגנוזה טובה. וגם בשפה התלמודית שלנו בישיבה לימדו אותנו בשם גדול הלמדנים, רב חיים מבריסק, שיטת בריסק הידועה, שלהגדיר את השאלה בצורה נכונה זה חצי תשובה. ידוע, אומרים. עשית דבר גדול מאוד, אדוני הנשיא, אני הקטן אומר לך, שנתת קודם כל דיאגנוזה לעם הזה, שלראשונה מאז הקמת המדינה נתנו את הדיאגנוזה הזאת. לצערי עד היום, כדרכם של חולים, או כדרכם גם של... רוצים לברוח מהמציאות, או בכוונה, או מתוך פחד. אף אחד לא הגדיר בצורה ברורה ושם את הראי מול כל העם ואמר, רבותיי, יש כאן ארבעה שבטים גדולים. כמובן שיש תתים בכל, הלוואי והיינו מסתפקים בארבעה שבטים הגדולים הללו, אבל אלה המגמות העתידיות. הם לא מיעוטים קטנים, הם לא מיעוטים קטנים ואין גם רוב אחד גדול. ושמת את זה, ומאז זה נכנס לשיח, ולצערי המגמה שהייתה, לשמחתי, במשך עשרות שנים. בהתחלה אני נוטה ללמד זכות, כך חז"ל לימדו אותנו, מתוך כוונה טובה, מגמה של דפוס, של אחידות, של ליצור סטנץ של ישראלי חדש, של מחיקת כל התרבויות של העבר של כולנו, וליצור משהו חדש, והכתבה ברורה של תרבות מסוימת שהיא תהיה התרבות המובילה ובלתה אין עוד. וכל מי שינסה לדבר או כל מי שינסה לומר משהו אחר מיד התנפלות גדולה. אני לא מדבר על הקצאת המשאבים, אני לא מדבר על תוכניות הלימוד ואני לא מדבר על כל הדברים האחרים, בכל תחום כמעט, בכל רבד שאנחנו ננגע. הדבר ששלט יש מגמה אחת ואותה צריך להנחיל. וכמה חללים הפילה, כמה נפלו בדרך. נכון, אני חייב לומר. אני לא האשמתי אף אחד. אני לא האשמתי אף אחד, סליחה, למה, ידידי מר ידלין. אני לא האשמתי ספציפית, אני אמרתי מגמה שהייתה, ואם אתה רוצה שאני אכנס לדוגמאות, אני אתן לך דוגמאות רבות מאוד. שהן יכולו עליה אפילו, אולי אפילו פשוטות מאוד, אבל הנה, דיבר שר החינוך מקודם, ואני בירכתי אותו ואני כל כך שמח על תחילת המגמה. עוד הפעם, שוב, הוא שם את זה על השולחן, ואמר, אני לא רוצה לתקן עוול, אני רוצה אני ליהנות גם אני מהתרבות הזו, שמנעו אותה ממני במשך שנים. אם הגענו למצב של ויכוח שכבר כמה ישיבות ממשלה, קצת מבייש, אבל השר בנט היה שם, יושבים כל השרים ומחפשים למה אין איזה משורר מבני עדות המזרח, או איזה סופר, או איזה איש רוח, שיכול להיות סמל בכל זאת. נכון שזה דבר סמלי, מה זה משנה מה השטרה כסף שיש לך בכיס, אבל זה כן משנה מאוד, כיוון שהילד והנער שהוא גדל והוא רואה מהתמונות שהוא מחזיק ביד שלו, שאבא שלו מחזיק ביד שלו, הוא מבין שזה סמל, שזה איזשהו דמויות שצריכים להידמות אליהם, שילד... ואת אלה מנעו במשך שנים. וכשהוויכוח, לצערי הרב, הופך להיות, הכל שיקולים מקצועיים, חיפשנו, לא מצאנו. התשובות הללו הן הרבה יותר פוגעות,
ממה שהמציאות. ולכן, אדוני הנשיא, חסד עשית עם העם הזה, שבאת ושמת את הדברים על השולחן, ואני מברך כל כך, דווקא, אולי זה נראה כאילו איזשהו מוסד קצת מנותק, אבל אני מברך דווקא את הבן תחומי שהרים את הכפפה הזאת ולקח. אני אומר לכאורה, יש לי גם אחיינים שלומדים שם, ואני מכיר את הסטודנטים שנמצאים כאן מכל גווני החברה, שלקחתם את העניין והפכתם את זה מנאום, להתחיל לעבוד על זה. עם קבוצות עבודה, אני עוקב, אני יודע מה שנעשה בשנה האחרונה, תבורכו על כך. צריך לזכור שבורא עולם ותורת ישראל לימדה אותנו, אחדות זה לא אחידות. זה הכלל שצריך להיות סמל שלנו כל הזמן. ברגע שאנחנו נרצה אפילו מתוך כוונה טובה לגרום לאחידות, אנחנו נפרק את העם הזה. אנחנו נרמוס את מי שאין לו את הכוח, נרמוס את המיעוט. רק ברגע, אחדות אמיתית זה לתת, להכיר בכל אחד ואחד עם המיוחדות שבו, וביחד להרכיב התזמורת הנפלאה הזאת, ביחד תצא מנגינה טובה ביותר. עד כי כך ראיתי ברמב״ם בחג השבועות, ראיתי ברמב״ם דבר מפליא, שעשרה ניסים שקראו לאבותינו בקריאת ים סוף, אחד מהניסים שהוא מונה הרמב״ם, הנס החמישים, כתוב, הקורא ים סוף לגזרים. מה זה לגזרים? כתוב, הוא חתך אותו לשניים. מה זה לגזרים? אומר הרמב״ם שהנס החמישי היה שהקדוש ברוך הוא קרא את הים לשניים עשר. כל שבט היה לו את המסלול שלו. דבר תמוע. פרעום אחוריך, עם ישראל בסכנה, עומד לטבוע בים. מה זה משנה עכשיו איזה מסלול אני הולך? לא מספיק מסלול אחד. היה כאן סמל של בורא. זה שהקדוש ברוך הוא שעשה את הנס, הוא כבר עשה, הוא גם רצה ללמד אותנו מסר בנס הזה, כן? עם ישראל, 12 השבטים, גם בשעת כזו, שעת חירום, כל אחד יש לו את המסלול שלו, אבל תראו זה פלא, 50 יום אחר כך, לא הרבה זמן, כן? ויחן שם ישראל כנגד ההר, במעמד הר סיני, שואל רשי במקום, מה זה ויחן שם ישראל? ויחנו שם ישראל, היו שם למעלה משני מיליון איש ויותר, לפי כל מיני שיטות, כן? מה זה ויחן? אומר רשי, כאיש אחד בלב אחד. דרגה, איך אפשר להגיע לכזה דבר? מה זה כאיש אחד בלב אחד? סיפור יפה, אני לא הכרתי אותו, הנשיא בטח הכיר אותו, הרב אריה לוין, כן? שהיה ידוע, האוהב ישראל הגדול ביותר שיכול להיות. פעם אחד הוא הלך עם אשתו, אשתו שברה את הרגל, הוא הלך איתה לרופא, הוא אמר לרופא, הרגל של אשתי כואבת לנו. זה כאיש אחד בלב אחד, כן? עם ישראל הגיעו לדרגה כזו, שהם הרגישו כולם כאיש אחד בלב אחד. איך יכול להיות? לפני 50 יום, התורה מעבירה לנו מסר אחר, 12 שבילים להינצל, ופתאום במעמד הר סיני, איך אפשר להגיע לדרגה כזו? אדוני הנשיא, פה התשובה. כדי להגיע לאיש אחד כלב אחד, צריך לתת לכל אחד את השביל שלו, ואת התחושת הכבוד העצמי שלו, הכבוד של המסורת שלו, של השבט שלו. כל אחד עם המכובדות שלו, ראובן ושמעון ולוי ויהודה, כל אחד יש לו את הייחודיות שלו. אז כשיושבים כולם שווים, יכולים להגיע כאיש אחד בלב אחד. זה המסר המרכזי ביותר. אבל הרמב״ם אומר שכולם ראו את כל השמינים. את כל. לא היה מסתור בין השמינים. נו. והייתה להם מטרה אחת. יפה. אמרתי, אדוני הנשיא, ברוך שכיוונתי. אני רק מחדד. ברוך שכיוונו. כן. טוב מאוד. אנחנו, כפי שאמר פרופסור רייכמן, הרוב המוחלט במדינת ישראל של יהודים, גם חילונים, ספרדים, אשכנזים, חרדים, דתיים, יש לנו בכל זאת מכנה משותף אחד שמחזיק את כולנו, הלאום. ולא חשוב כל אחד מסיבותיו. צריך לזכור שיש לנו כאן מיעוט גדול של למעלה מ-20% שאין לנו את המכנה המשותף איתו בלאום. יש לנו איתו מכנה משותף אחר, הגורל. לא פחות חזק. בורא עולם ייעד אותנו להיות אחד על יד השני. לא יעזור לאף אחד שום חלום שאחד יגרש את השני מכאן. ושוב, כשאנחנו כרוב, כריבון, יש לנו חובות הרבה יותר ממה שלדרוש מהם את החובות, כיוון
השלטון נמצא בידינו, הכוח נמצא בידינו. ולכן הגישה חייבת להיות, אדוני הנשיא, כפי שאתה הובלת. מול כל קבוצות המיעוטים שלנו על היהודים. במדינת ישראל אנחנו חייבים לא רק לומר ולדבר, אלא לעשות. כיוון שאני מסכים ב-100% עם השר בנט. המגמה היום בצעירים ובציבור הערבי, הם רוצים להשתלב, הם רוצים להיות חלק מאיתנו. והמבחן הגדול ביותר, הנה בשעה של הקונפליקט הגדול הזה של כבר 8 חודשים, כמעט ולא קיים, ממש, בסטטיסטית זה לא קיים אפילו. לא הפרות סדר, לא פעולות ולא השתייכויות. בשוודיה, צדק ראש הממשלה, יש יותר מזדהים עם דאעש ממה שפה מתוך ערביי ישראל. זה מלמד משהו, זה מלמד על הרצון האמיתי שלהם להשתלב איתנו ביחד. אבל זה מחייב אותנו לעשות הרבה מאוד כדי לחזק את התחושה הזאת וכדי להראות להם באמת, אנחנו שונים, אנחנו יהודים, אתם ערבים, אין לנו לאום משותף, אבל אנחנו אזרחים שווים באמת ואנחנו נותנים לכם ואנחנו מכבדים את התרבות שלכם, את המסורת שלכם, את המורשת שלכם. אני בטח כיהודי דתי, אין לי שום עניין, וגם הם אני חושב, להתערב אחד בשני ולערב את התרבויות, אלא כל אחד רוצה לחיות בתרבות שלו, אבל לחיות במדינה אחת. ולחיות במדינה אחת, המשמעות הראשונה שלה זה לתת שוויון מלא. ולכן, אדוני הנשיא, בפגישות שקיימנו, דיברנו ושוחחנו על כך. אמת, אני הולך לצד מאוד מכאיב שיהיה, אבל אין ברירה אחרת. אנחנו הולכים לקחת שני דברים, לקחת מהחזקים, מהרשויות הגדולות, החזקות, מהמועצות האזוריות, ולתת. לא יכול להיות שהיום לרשות ערבית לא יהיה איפה לצמוח ואיפה לגדול, לא יהיה איפה לבנות לזוגות הצעירים שלהם, לא יהיה מקומות לתעשייה ולתעסוקה, לא יכול להיות שאין להם שום הכנסות עצמיות חוץ מארנונה שלהם. מצד שני, אנחנו יוצרים עכשיו בחקיקה אשכולות, כדי שאשכולות, כמו שאמרת למשל, מגדל העמק, נצרת, אפולה והרשויות הערביות שנמצאות מסביב, יוכלו לתת שירותים משותפים בחקיקה של חינוך, של תרבות, של של דברים אחרים, כדי להתחיל למצוא את המכנה המשותף של הדברים הללו. וברשותכם אסיים בדבר אחד. חשוב מאוד השיח, אדוני הנשיא. השיח, אנחנו יודעים שחיים והמוות ביד הלשון. ואנחנו יודעים ששיח של שנאה, של גזענות, שלא משיבים לו ולא מקפדים את ראשו מיד בהתחלה, הוא נותן את הלגיטימציה אחר כך לכל הדברים הכי חמורים שיכול להיות, של אפליה במוסדות חינוך, של אפליה במקומות עבודה, של אפליה באקדמיה, של אפליה בכל מקום ומקום. זה מתחיל קודם כל בהשלמה או בהורדת ראש או במחיקף יד אחד סביב שיח של שנאה. או שיח של גזענות. שואלים אותי בשבוע האחרון, למה אתם עושים כל כך הרבה רעש? אז נו, אז נאמרה מיראן, מה קרה? בי זה לא פגע. אין לי גם עניין אישי נגד אף אחד, אני לא מכיר את האנשים, אין לי שום עניין אישי. אני אומר, אנחנו במדינה שלנו, אסור לנו בשום אופן שבעולם, להשלים עם שיח של שנאה, של פסילה, של פסילת יושבת. כל כך שמחתי, אדוני הנשיא. הנה, רואים כבר את הניצנים באמת של חברה ישראלית שהתבגרה. מקיר לקיר, אדוני הנשיא, מקיר לקיר. כל הבית כולו, כל המסגרות הפוליטיות, זה לא משנה. כולם, ללא יוצא מן הכלל, מחו, וזה, לפי דעתי, מראה על הבגרות של החברה הישראלית ועל הרצון לחיות ביחד ולחפש את המכנה המשותף ולא את המפריד, ומצד שני, לשמור כל אחד על כבודו ועל כבוד השבט שלו. זה תחילת הדרך, שיש לנו דרך ארוכה לפנינו. אדוני הנשיא, חז"ל מסיים, אני מסיים. המתחיל במצווה, אומרים לו גמור. התחלת בנושא הזה, להוביל את העניין הזה, תמשיך, אתה חייב להיות האח הגדול, הסמן והמצפן, כדי גם לקוט על ראשו וגם לתת לנו את הדחיפה ולא לעזוב אותנו, גם כשאנחנו בתוך השיח הפוליטי, לפעמים שוכחים את הגזרות. תודה רבה לכולם. תודה רבה לשר דרעי.